חברים, אנחנו בסרטון של ערוץ, כן, פשוט נכבה לי השרת. מי שלא מכיר, אני גם מהערוץ של אבי איתמר. כאילו אני כאילו באה לשם סרטונים. זה ערוץ שלי גם. אז אם מישהו מכיר, אני יכול פשוט להירשם לשם, לאבי איתמר וגם לערוץ הזה. כאילו תגידו לחברים שלכם רק, נוסף זה עוזר לי לעלות סרטונים. אני עוד מעט אעשה אולי שרתי צופים. אז צריך להגיע ל50 מנויים, ואני כאילו אעשה באמת לייב, שאני יכולה לעשות לכם באמת. זה אני אעשה פשוט סרטון, כי עדיין לא הגעתי ל50 מנויים. אני חייב שתעזרו לי להגיע ל50 מנויים. אני מאמין שהחודש הזה נצליח להגיע. יש פה בן אדם אחי? איפה הוא? שנייה. שנייה וחצי. יוני. אוי, הוא הבהיל אותי. איפה הוא? אז כן. גם אני יכול להשתתף בלייב. אם אתם רוצים כאילו, לא חייב. אני רק אומר, תשלחו לי בקשות חברות, ואולי נתראה. מי שרואה את הסרטון הזה, שיעשה אשטג סופרמן, שיכתוב סופרמן ורוגבות ואני אסמן לו בלב. סבבה? אם אני מנצח פה, כולם שמים סאב לערוץ. סבבה? אם אני מנצח. נו חברים, אני עדיין ערוץ קטן. יש לי של אבי ואיתמר שכבר אני ממש בהרבה סאבים. אני בהרבה סאבים. אני מעל 300. וזה מה שעזרתם לי להגיע לזה. וגם פה אני רוצה שתעזרו לי להגיע. אם אתם יכולים לצופים שלי. אני רוצה שאם הסרטון הזה מגיע ל5,000 צפיות, אני אעשה שרתים פרטיים. לא שרתים פרטיים, כאילו. לא, איך קוראים לזה? אני אחשוב. אני אזמין מישהו שישחק איתי ביחד, ואם אנחנו נצחים אני אביא לו גיפט. מה שהוא רוצה מהחנות אני אביא לו. אז אם אתם רוצים להשתתף, תשלחו לי את השם שלכם. ואני אראה את מי אני אבחר. אני אבחר 3. או 3 או 2 ונשחק ביחד. אני אעשה את זה כל שבוע. ככה קצת. וכן, נשחק ביחד. אבי ואיתמר, אם אתם לא מכירים, זה הראשון, זה עם הפרצוף של כזה ג'וקר כזה, ורוד עם שיער ורוד. פשוט לכו לשם ושימו סאב, גם פה שימו סאב. אם אתם לא מכירים, פשוט תשמעו אבי ואיתמר ביוטיוב, זה יראה לכם, או באינטרנט, אבי ואיתמר יוטיוב, וזה פשוט יראה לכם. את הראשון. תמונה של ג'וקר כזה, אנימה. יש לי סרטון אחד שהגיע מעל 20,000 צפיות. פשוט אני פה ערוץ חדש. הבא. אתם בלדם? כן. מה אתם אומרים, אחי? צריך אותו?
יאללה. הופה. הופה. הופה, הופה. הופה. קרום, מאיפה? חבר'ה, חכו. ג'ט. לא יודע למה זה קרה לי. זה תמיד קורה לי. תמיד קורה לי. זה תמיד קורה לי, אז אל תצטט. טוב, צ'אט זה סתם, זה לא באמת. רציתי להגיד לכם, אם אתם לא רשומים, אז כפרה עליכם, תרשמו לערוץ, תנו בלייק, תנו בסאב. ורק שנייה עצמו המסך הגדול, לראות על הפעמון וזהו. ירשמו כמנוי יופיע לכם, ואז כאילו, כן. טוב, הנה צ'אט חזרתי צ'אט. חזרתי. צ'אט. יופי, אתם בסדר? אני אתחיל לעשות לייבים כל יום, כי עוד 3 ימים, כאילו ביום שלישי, אני טס ליוון לשבוע. אתם לא תראו אותי עושה לייבים. אני אצלם לכם סרטונים מיוון. אני אביא שם ויבקס, אם זה יבוא לי, כי אני אגריל. כאילו, מי שיזכה, אגריל 1,000 ויבקס. אני יכול 2,800. מה אתם הכי רוצים? תרשמו לי בתגובות, אוקיי? מה אתם הכי רוצים? תרשמו לי בתגובות. אל תתעלמו, זה אמא שלי. תתעלמו. זה המשפחה שלי, זה אח שלי ואחות שלי ואמא שלי ואבא שלי. אני הכי גדול. גם לאח שלי יש ערוץ קטן, אבל יש ערוץ גדול. אח שלי זה איתמר, אני זרי. כמו שאתם רואים עכשיו. יותר גרוע ממני. תשמעו, אני רק בין איזה... חבר'ה, יכול להיות שקיבלתי בנו משהו? כי אני לא יודע מה הולך עם הפורטנייט. יכול להיות? מה? אני רוצה לקרוא זה. אתמול עם חבר שלי ראיתי את הסרט סופרמן. אולי VIP. תראו את הסקרים שלי. אלו כל הסקרים. בואו עם החברים שלי משחקים. יאללה, בוא נמשיך. זה סתם, פשוט זה משחק לא טוב. זה לא היה משחק טוב, יאללה, תתעלמו. זה לא היה משחק טוב, פשוט תתעלמו. אמרתי להם, אני חייב להגיע לי. נו, איך קוראים לזה? אני חייב להגיע 50 מנויים החודש. תעזרו לי להגיע לזה. אני נראה לי, מקווה שנצליח. מי? אני בלייב. זה אח שלי. משהו שקשור לסוני. מה? דבר מהדלת.
מה? דבר מהדלת. דיסקים! מה דיסקים? הדיסקים! איזה דיסקים? בוא תראה! לא יכול עכשיו. מה? אני בלייב, אני לא יכול עכשיו. נו די! הוצאתי פורטנייט בלייב? רוצה? פתח קודם! אני לא יכול איתם, אני אראה אחרי אני אראה אחרי זה! וואו! נו כבר! אני בלייב, תבין! לא אכפת לי! אתה רוצה... אני פורץ לך לדלת. רגע. רוצים להיות איתי בלייב? לא. לא, אם אתם רוצים לשחק איתי? לא, אנחנו משחקים אותה. סבבה. ארי, כמה זמן שחקים לי הדיסקים? לא, עכשיו אני אתה יכול בלייב. לשחק? אז היה עם אח שלי וחבר שלו. אולי הם יצטרפו לנו בלייב עוד מעט. נראה לי אני אמות להם חבר'ה, כי אין לי נשקים, תשמעו. אני מת. חבר'ה תשמעו. אתם יודעים? מת. חבר'ה. יש לי כזה באגים, לא יודע. אוי, הם מעצבנים. רצח. תקשיבו. איפה? זה לא מי שאני חושב שזה? נראה לי אני מת, כי אין לי כדורים.